אחר צהריים טובים, נפגשים בשש, כאן בערוץ 20. יש לנו תוכנית קדושה בכל טוב, נדבר כמובן על הפרקליטות, תגובת הפרקליטות בעניין משפט ראש הממשלה נתניהו. הם מבחינתם מסרבים להתייצבות. מי מסרב? מי מסרב שראש הממשלה לא התייצב? האם זה היועמ"ש בשבתו כממלא מקום פרקליט המדינה? אנחנו נעסוק בעניין הזה, ובשעה האחרונה גם מתקבלת אחריות שר המשפטים החדש, אבי ניסנקורן, לכך שהיועמ"ש, היועמ"ש לממשלה מנדלבליט, יישאר ממלא מקום פרקליט המדינה. על כל זה נדבר מיד עם אלי ציפורי, נעסוק. גם במלחמת הסייבר עם איראן, נצלול לפרטים, תהיה כאן פרופסור טליה היינורן, היא תדבר איתנו על החלת ריבונות, מה הסוגיות הבינלאומיות, המשפטיות, וגם מה נכון לומר, האם נכון לומר החלת ריבונות, סיפוח, מה כל מינוח אומר, מה המשמעויות. אנחנו רוצים לפתוח עם אלי ציפורי, אלי איתנו? אלי איתנו, שלום אלי. לא שומעים אותך. בוא ננסה לסדר את הסאונד. טוב, תכף נחזור לאלי ציפורי. איתנו באולפן הרב שמעון רגובי, נכון? יושב ראש ארגון מזור. שלום. אמרתי את שמך מדויק. מדויק. יפה. אנחנו רוצים לדבר איתך על הקורונה ועל הדרישה לפתוח את בתי הכנסת, נכון? איך אתה מתייחס לסוגיה הזאת, ובכלל ארגון מזור על כל הפעילות שלכם, ואיך אתם מתייחסים לסוגיה? ארגון מזור זה ארגון יחסית צעיר, אבל עם הרבה מאוד שנות ותק אישית בתחום הייעוץ והכוונה רפואית, ובאמת סביב הקורונה נפחנו להיות סטארים, כי המון אנשים, המון שאלות, מערכת בריאות שלא מתפקדת, וזה הוביל הרבה מאוד אנשים להרבה מאוד ספקות. נזקקו לכם. ונזקקו לעזרה שלנו. אבל בנושא בתי הכנסת, אני דווקא כאדם שבא מהציבור החרדי, רוצה להביע פה הסתייגות מסוימת, או פחד, או... אנחנו צריכים מאוד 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 להיזהר. זה שהכל נפתח מסביבנו, יש לזה הרבה סיבות והרבה לחצים והרבה אולי שיקולים שבחלקם גם נכונים, גם כלכליים, אני לא מזלזל בהם, אבל אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהציבור הזה, יש קושי מסוים בהטמעת מסרים, יש לנו אופי של חיי חברה שונים קצת, וזה מה שגרם באמת להתפרצות הראשונה שהייתה כל כך גרועה דווקא בציבור הזה. ואני חושב שאנחנו גם, כשאנחנו באים לפתוח בתי כנסת ולדון בזה, צריכים בהרבה מאוד זהירות. נכון. אני... תן לנו את העמדה. העמדה היא, אני אומר... אני לא מקל בתפילה בבית כנסת. כן. אני מחמיר בפיקוח נפש. כן. שזה הרבה יותר חשוב. כן. ולכן אני חושב שצריך למצוא מתווה מאוד מאוד מדורג, מאוד מאוד... בעיקר יש בעיה של שליטה דרך אגב. כי במסעדה יש מנהל מסעדה, יש בעל מסעדה, הוא אחראי. בבית כנסת לא תמיד יש מישהו שהוא שולט, שהוא אחראי ברמה שהוא המפקח, הוא האדם שאפשר לבוא אליו ולדרוש ממנו. אני חייב לציין משהו מאוד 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 חשוב. כן. מבחינת, כשאנחנו מסתכלים על הגורמים, על הפרמטרים שגורמים להתפרצות, או להדבקה בחוזרת, אנחנו יכולים לציין שלושה מרכיבים. אחד זה המונים שמתאספים יחד. השני זה מקומות סגורים לעומת מקומות פתוחים. יש מחקרים שמדברים על פי 16 סיכוי להידבק במקום סגור. ומשך הזמן, אנחנו יודעים שמשכי זמן ממושכים מגבירים. בדרום קוריאה, מדינה שנחשבת מהטובות בעולם בהתמודדות, לא מזמן, ממש לפני שבוע, היה סיפור מדהים שבן אדם אחד, בתוך אירוע סגור המוני, הדביק מעל 30 אנשים, הם לא יודעים שהם נדבקו, מפזרים את זה הלאה. הרב לאו היום פנה לראש הממשלה, אפילו הנימה שם הייתה קצת, אפילו סוג של דרישה, כן לפתוח את בתי הכנסת. אני חושב שהבעיה הזו נובעת מרצון עז, ואני שותף לו, וגם ההשוואה לכל מה שקורה מסביב, אם הכל נפתח, אם הים נפתח, אם המועדון נפתח, אם המסעדה נפתחת, איך הבית כנסת לא נפתח. אבל, ואני לא אומר לא לפתוח, שוב, אני אומר, צריך מאוד מאוד להיזהר. ועוד נקודה חשובה, אנחנו שבוע וחצי לפני חג השבועות. כן.
בחג השבועות יש מנהג שאולי לא כולם מכירים אותו, אבל בכל הקהילות האורתודוקסיות הוא נהוג שבליל חג השבועות מתאספים כולם יחד למשך לילה שלם בלימוד בצוותא, יש פינת קפה, עורבת לנו שם סכנה לא קטנה. אני לא יודע, אני באמת, מי לוקח אחריות? זה מה שאני שואל. אתה רוצה להתייחס לשר ליצמן, לטיפול שלו אולי במשבר הקורונה? שמענו גם שהוא בא בטענות למנכ״ל משרד הבריאות אתמול בריאיון. אני לא איש פוליטי, לא מתעסק פוליטיקה, מתעסק ברפואה. לא, אבל בראייה שלך, אנחנו לא מדברים פוליטיקה. בראייה שלך. אני חושב, בכלל, כשאני מסתכל על ההתמודדות של מדינת ישראל במגפת הקורונה, נותן ציון מאוד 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 גבוה. כי העובדות מדברות בעד עצמם. בעיקר התמותה שהיא יחסית מאוד נמוכה לעולם, ואני חושב שמגיע באמת באמת שפו לכל מי שעסקו מהשר ועד ראש הממשלה ועד המנכ״ל. טוב, אנחנו נחזור עוד לנושא הקורונה בהמשך המשדר הזה, גם נדבר על ההקלות הבאות, הדברים שאמרת, אבל באמת משמעותיים, גם כדי להבין לאן אנחנו הולכים, חג השבועות בפתח, אנחנו יודעים שימים בירושלים, אגב, יהיו הגבלות, עדיין יש הגבלות, אין תריקות גלים, תקסים במתכונת מצומצמת. אנחנו באמת נתעסק בזה, הרב שמעון רגובי, נכון? יושב ראש ארגון מזור, נכון. תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ואנחנו חוזרים לאלי ציפור איתנו. ערב טוב, יורה. אלי, שלום. כן, התייחסותך לעניין הזה, תראה, הפרקליטות בעצם אומרת, ראש הממשלה ביקש לא להתייצב בפתיחת משפטו, הפרקליטות אומרת, אנחנו מתנגדים, ראש הממשלה צריך להתייצב. כן, הם לא רק מתנגדים, הם כמובן הביאו כמה ציטוטים של אהרון ברק, נשיא העליון לשעבר, שבו הוא מדבר על מראית הצדק ועל הדרו של הצדק ועל האספקטים הציבוריים. הפרקליטות לא מחפשת צדק בהחלטה הספציפית הזו ולא בהחלטות אחרות על נתניהו. היא לא מחפשת את הדרת הצדק, היא לא מחפשת אספקטים ציבוריים, היא מחפשת את ראשו של נתניהו, והיא רוצה תמונת ניצחון. אלי, זה היה צפוי? ראשון. זה היה צפוי, אבל את יודעת, כל פעם אנחנו מגלים מחדש עד כמה הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה לא מונעים מדברים כמו צדק ועניין של צדק ציבורי, אלא מעוניינים אך ורק בראשו של נתניהו בכל מיני החלטות קטנות ומטופשות במקרה הזה. ואני רוצה להזכיר לך שהדבר המהותי בקשר למשפטו של נתניהו נאמר היום על ידי שר המשפטים משה ניסים. כן. איש אגון וישר. שר המשפטים לשעבר, נכון. כן, שר המשפטים לשעבר. הוא אמר דבר כזה, הוא היה חבר ועדת האיתור. אם הייתי יודע על הקלטת הזאת, היינו יודעים על הקלטת הזאת, והיינו שומעים אותה, קרוב לוודאי שלא היינו ממנים את מנדלבליט ליועץ המשפטי לממשלה. זו כן. אמירה משמעותית מאוד, מפני שהקראת כתב האישום ביום ראשון תהיה חתומה על ידי יועץ משפטי לממשלה, שלא היה צריך בכלל להתמנות. הוא התמנה בחטא לתפקידו, ולכן זה באמת הנושא כן. הבא שלנו שחשוב מאוד להתייחס אליו. אני רק אגיד, פרקליטי ראש הממשלה מגיבים, תגובת הפרקליטות לא עניינית, הוא ממשיכה את קמפיין רק לא ביבי. צריך גם להגיד, הרעיון עם משה ניסים היה בגלי ישראל אצל שרון גל, נכון, הוא נכון. אמר שם דברים מאוד מאוד חשובים על, על ניגוד העניינים הזה, וניסנקורן שר המשפטים הנכנס בעצם אומר, אנחנו ממשיכים, המינוי של מנדלבליט בתור ממלא מקום פרקליט המדינה ממשיך. כן, זה גם החלטה לא מפתיעה. אתמול דיבר ניסנקורן גבוהה גבוהה כמי ששומר את החומות ושומר וישמור על עובדי משרד המשפטים. חומת המגן של הדמוקרטיה. כן, הוא אמר אני אשמור על הדמוקרטיה, וההחלטה הראשונה שלו הייתה אנטי דמוקרטית, להפוך את העניין הזמני הזה, להמשיך עם העניין הזמני הזה של מינוי פרקליט, ממלא מקום פרקליט מדינה, בתפקידו גם כיועץ משפטי לממשלה. כלומר יש פה כפל תפקידים של מנדלבליט, גם כיועץ משפטי לממשלה וגם כממלא פרקליט המדינה, וזה כוח אנטי דמוקרטי, והוא מדבר על שמירת הדמוקרטיה. עכשיו יערה, יש פה עניין מאוד מאוד מוזר, וזה לא אופייני רק לשר המשפטים החדש ניסנקורן, אני שמעתי את זה גם משר החקלאות וגם משר התרבות והספורט, שהם באים להגן על העובדים שלהם ועל התחום שלהם.
המטרה של השרים זה לא לשמור על ועד הפרקליטים ולא על היועץ המשפטי לממשלה. המטרה שלהם זה לשמור על הציבור ועל האמת. אז מסתבר שניסן קורן בהחלטה ראשונה מגביה את החומות מפני האמת. זה מה שהוא עושה, הוא לא שומר על הדמוקרטיה. אנחנו יודעים שיש עתירה שהוגשה לבגץ נגד הניגוד עניינים הזה על ידי עורך דין יוסי פוקס, מייצג מספר ארגונים. אנחנו גם יודעים שמנדלבליט דחה ב-48 שעות את התגובה לעתירה הזו, וכנראה, ככל הנראה, מחר אנחנו נדע. אבל באמת, אלי, אני חושבת שבאמת השערורייה הכי גדולה זה הדבר הזה, זה המהות, ואתה יודע, בשיח הציבורי זה כמעט לא נמצא. אבל זה, אתה יודע, לצורך העניין זה כמו שראש ממשלה יגיד, עכשיו אני גם יועמש, לצורך העניין. זה כמעט שווה ערך לזה. וירה, ובל נשכח שוב את העניין של מינוי בחטא, הוא מונה בחטא, ואפשר להגיד, תוך כדי טיוח של מערכות אכיפת החוק בישראל, שתייחו ומסמסו את התנהלותו בפרשת הרפז, סגרו לו את התיק למעשה מחוסר ראיות. זה הרי מדהים שיועץ משפטי לממשלה מכהן בתפקידו לאחר שהוכנה בפרקליטות טיוטת כתב אישום נגדו. כן. נגד מנדלבליט הייתה מוכנה כבר טיוטת כתב אישום, ויחד עם כל זה הוא מונה איכשהו לתפקיד שלו, תוך כדי טיוח של כל, של כל הבחירי הפרקליטות בראשם של שי ניצן, והוא חתום על תיק תפור נגד ראש הממשלה. אלי ציפורי, תודה רבה על הדברים האלה, נמשיך לעקוב כמובן. תודה לך, יאיר. תודה, תודה. יאיר קראוס איתנו, מצטרף אלינו, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, יאיר. שלום, יאיר, ערב טוב. אז בוא נקבל ממך עדכון לגבי לגבי הסרת ההגבלות, יותר נכון. מה יהיה בימים הקרובים, בשבוע הבא, לקראת חג השבועות? גם המספרים מחייכים אלינו, כמו שאומרים, אנחנו ממשיכים עדיין במגמת הירידה, במגמת השטחת העקומה, כאשר מספר החולים בממוצע עולה בימים האחרונים בסך הכל בין 16-22-25 חולים, מספרים מאוד מאוד נמוכים בהשוואה לכלל אוכלוסיית ישראל. גם האחוז מכלל הבדיקות שנעשות, לא נעשות עונה מספרים של עשרות אלפי או ליותר מ-10,000 בדיקות, בגלל שאין להם מענות, אבל אנחנו רואים גם כיצד המספר האחוז של הבדיקות המאומתות נשאר מאוד מאוד נמוך, כן. לכן אנחנו יכולים להמשיך באסטרטגיית היציאה לקראת פתיחת המסעדות, כבר לקראת חג השבועות, פתיחת אולמות אירועים, גני אירועים וחתונות. אני מאוד מאוד מקווה שגם פתיחה בתי כנסת בקרוב, כרגע זה לא נראה שזה נמצא על סדר היום של משרד הבריאות. אבל אנחנו רואים עוד חנה וחנה החלטות, כמו פתיחת בריכות, שחייה, ועוד ועוד כאן החלטות שאמורות להכשיר אותנו לקראת שגרת הקורונה החדשה, וכל זה כמובן כל עוד אנחנו שומרים על אותה עליית עקומה כל כך נמוכה. תגיד, יאיר, אנחנו באמת יכולים, זאת אומרת, זה מהיר מדי? ככה לדעתך, אתה מסקר את התחום הזה המון זמן. אנחנו בזיזים מדי, זה מהיר מדי? הרי בסופו של דבר, בחדר כושר או בבריכה, אתה לא יכול לשמור על שום הגבלה ושום הפרדה ובידוד וכו' וכו'. אנחנו לא יודעים הרבה על הקורונה, אנחנו יודעים הרבה אולי על מגפות, על חקר פנדמיה, בריאות הציבור, ואנחנו כן מבינים שיש במגפות גלי תחלואה, ושאנחנו רוצים לשחרר את החבל אולי, אנחנו צריכים תמיד לבחון איך זה מגיב, איך הווירוס הזה מגיב, איך הוא מגיב לקיץ, איך הוא מגיב לשרב הכבד שאנחנו נמצאים. על התשובות האלו אין תשובות, אין תשובות לשאלות הללו, ונכון, במציאות נורמלית אולי, וקצת פחות לחוצה הישראלית, היינו מעדיפים שהדברים הללו יראו הרבה הרבה יותר לאט, באופן מסורה, במדורג, כך שנוכל לתת החלטות, המשרד הבריאות יוכל לתת הנחיות היום ובעוד שבועיים לבחון אותם, אבל ככל הנראה אין זמן לבחון את ההחלטות. הציבור כבר נקע נפשו, כמו שאנחנו אומרים. גם אנחנו רואים, תקשיבי, אתמול ראש הממשלה החלופי התייצב ביחד עם פורום מטכ"ל והרמטכ"ל בחדר סגור לדיון רב משתתפים. אף אחד מהם, חוץ מהצלם, התוראי, לא היה עם מסכה. כשאנחנו רואים את הרמטכ"ל החלופי, את ראש הממשלה החלופי, יושבים שם כל המטכ"ל ללא אמצעי המיגון, מה יגידו האזרחים? יבואו האזרחים ואומרו, סליחה, אם הם יושבים ככה במהלך הדיון, במהלך דיון שהיה די חברי אולי, למה אי אפשר לפתוח בתי כנסת? למה אי אפשר בצורה יותר מהירה לחזור לשגרה הזאת? לחלוטין. ולכן אני חושב שאפשר וצריך עכשיו לחזור לשגרה, ואת יודעת מה? אני מתאר לעצמי שהציבור יקבל בצורה הרבה יותר ברורה וקלה במקרה, ואנחנו נאלץ כבר בעוד שבוע-שבועיים לחזור לסגר אם עקומת התחלואה תעלה. ככל הנראה כרגע נראה כל התסמינים מספרים על תרחישים אופטימיים למדי, שנדמה לי שאפילו לא דמיינו שנהיה בהם היום, כאשר כמעט ואין קורונה בישראל. מה זה אומר, יערה?
אם ניקח עכשיו את כל המערכת שלך, נגיד, בערוץ 20, נשים אותם בחדר ונבדוק את כולם, הסיכויים שמישהו מהם יהיה חולה בקורונה הם מאוד מאוד נמוכים. אז למה אנחנו דואגים? למה אנחנו עדיין שומרים על ריחוק ומרחק אחד מהשני? בשביל הסיכוי שאחד חולה ואז הוא ידביק אחרים, אנחנו יודעים שמקדם ההגנה הוא לפעמים בן אדם אחד מדביק 2.5 אנשים, ואז אנחנו כבר מדברים פה על התפשטות והתפרצות מגפה מחודשת. ולכן, יערה, כל ההנחיות שנועדו לשמור על ריחוק, בעצם וגם במסעדות שאומרים שלא יהיה אפשר תפוסה מלאה, או גם באירועים, לא אירועים המוניים מאוד, ושגם אם יש התפרצות וגם אם יש הדבקה בקורונה, מעגלי הדבקה לא יהיו רחבים מאוד, וגם יהיה קל מאוד יותר לסגור מעגל. עדיין, אם את שואלת מה אסטרטגיית היציאה, הייתי מצפה לראות הרבה יותר יכולת לסגור מעגל. זאת אומרת, שאם אני יודע היום על חולה חדש, אני אסגור עליו מעגל בתוך 24 שעות, כך צריך להיות. ברור. לדעת עם כל מישהו היה במגע, ולדעת מה מקור ההדבקה שלו. ברור. אנחנו עדיין לא שם. יאיר, עדיין לא נמצאים ביכולות. במשפט לסיום, מסכות, מה ההנחיה כרגע? בתוך מבנה, עם מסכה, בחוץ, בלי מסכה, מה קורה? בלבלו אותנו לגמרי. רק. לגמרי. רק עד לסוף השבוע, בגלל תנאי השרה וההנחיות הם של מסכה מחוץ למבנה אין צורך בחבישת מסכה, אלא אם כן נמצאים בתוך התקהלות ליד אנשים רבים. בתוך מבנה, אם ממוזג, יש עדיין חובה לעטות עלינו מסכה על האף, על הפה ועל האף. לזכור, מסכה על הסנטר, מסכה על המצח, מסכה רק על לא הפה. עובד, לא עובד. אין למשמעות. לא עובד. לא עובד. אנחנו מספרים לעצמנו סיפור, אבל זה לא עובד. יאיר קרס, כתב... ותיפטרו בכפפות, יערה, אולי אני בבקשה, משפט אחרון. חברים, אני רואה ברחובות, אנחנו רואים כולם מוכרים כפפות, זה כל כך מיותר, זה כל כך לא נכון, ופשוט זה עבודה בעיניים, אנחנו מספרים לעצמנו שבגלל הכפפות אנחנו מוגנים, זה לא זה. אבל זה לא מזיק, יאיר, זה לא מזיק. זה בטח שזה מזיק. הולכים לסופר. זה לגמרי מזיק, כי קורונה זה לא לכלוך. אנחנו חושבים שמסכות, שהכפפות זה נגד לכלוך. קורונה, אנחנו חם לנו, אנחנו מזיעים, אנחנו עם הכפפות שהרבה יותר קר להתפשטות ולהתבססות של וירוסים, מכניסים את היד לעיניים, את היד לפנים, מסירים את המסכה כי לא נח לנו וחם לנו. הכפפות הללו הן הרבה יותר בעייתיות. ולשטוף ידיים תמיד מומלץ. לשטוף ידיים. חלוטין. יאיר קראוס, כתב הבריאות, מקור ראשון, תודה. יתראו, בשורות טובות. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לעסוק במלחמה בין ישראל לאיראן, אבל דווקא בתחום הסייבר, דיווחים שאנחנו מקבלים מהעולם על התקפות הדתיות, ואיתנו בעניין הזה שירית פלמון, מנהלת סקרי סיכונים בסייקלוק. נכון. מה שלומך? תודה רבה. תני לנו ככה, אולי בוא נתחיל מהסיפור עצמו, בחודש שעבר, כך על פי דיווחים. הסיפור פורסם בעצם במהלך אפריל, היו מספר פרסומים על תקיפות של מתקני מים וביוב בעצם בישראל, לא ניתנו פרטים מעבר לכך, ואחרי כמה פרסומים התקיפות יוחסו לאיראנים. ובעצם הדיווח העדכני שאנחנו מדברים עליו עכשיו באיראן, זה על פעולת סייבר שבעצם שיתקה ופגעה בפעילות של נמל ימי מאוד גדול, הגדול, החשוב באיראן, ובעצם הפסיק לעבוד הנמל, שיירה של כלי שיט, שיירה של קילומטרים, חיכתה בים כדי שיפתח מחדש, לפי עדויות שם היה בלגן גדול. צריך להגיד, זה דיווח בוושינגטון פוסט בארצות הברית. נכון. מדובר על תקיפה של ארצות הברית וישראל ביחד. בישראל אין אישורים רשמיים להבנתי. לא, אני חושבת שגם האמירות לגבי תקיפה של ושל, זה לא משהו רשמי, אלא גורמים שאמרו. הכל דיווחים זרים. נכון. אז אנחנו נצמד לעובדות הללו. נכון, ובעצם מייחסים את זה כתגמול למה שראינו בעיתונות לפני כן בחודש אפריל. אז מה, אנחנו עוברים לשיטות לוחמה אחרות לגמרי? תראי, קודם כל, תקיפות בסייבר זה לא עניין חדש. נכון. ואנחנו רואים אותו כבר הרבה שנים. ותקיפות בסייבר נגד מערכות שהן מערכות תעשייתיות, ותכף אני אסביר למה הכוונה, זה גם משהו לא ממש חדש. אם ככה תפשפשי בזיכרון על הסטוקסנט ב-2010, שפגע במתקני השרת אורניום באיראן, כל זה בעצם מתאפשר היום באמצעות תקיפה של רכיבים שנקראים בקרים תעשייתיים. בקרים תעשייתיים הם בעצם מין גשר בין העולם הפיזי לבין העולם המחשבי, עולם האינטרנט, עולם השליטה מרחוק, ומאפשרים לנו היום בעצם מה שבעבר עשינו באמצעות לחיצת כפתור, הפעלה של מכונה, טכנאי וכולי, היום אפשר לעשות את הכל מרחוק. זה כמובן קל הרבה יותר, זה נותן לנו הרבה יותר אפשרויות.
אבל בעצם זה נוגע בכל תחומי החיים שלנו, וברגע שזה נוגע בכל תחומי החיים שלנו, זה גם פותח הרבה מאוד סיכונים. והסייבר היום יכול להגיע לפגיעה שלא רק גניבה של מאגרי מידע וריגול, אלא ממש פגיעה פיזית, חומרים מסוכנים. אז אם אני ככה מנסה לפשט את זה, יש סייבר שאנחנו מכירים, אפילו אפשר להגיד הדברים הפשוטים, שזה בוטים, מתקפות גדולות נגיד, לא עכשיו, זה, מתקפות גדולות ברשות חברתיות וכו' וכו', גניבת מידע כמו שאמרת, ויש ממש שהמערכת תוקפת את עצמה, אני מבינה נכון? לא, לא מדובר בעצם במערכת שתוקפת את עצמה. בכל מקרה יש איזשהו גורם חיצוני שמתערב, זה יכול להיות גורם שהוא מעצמה, זה יכול להיות גורם שהוא ארגון פשע כזה או אחר, זה יכול להיות קבוצה של האקרים, יכול להיות בעצם הרבה מאוד גורמים, יכול להיות אגב עובד שפוטר, עובד ששמר על גישה מרחוק לאותה מערכת, אבל מה שבאמת מדהים פה זה פוטנציאל הנזק. לא עוד נזק של, כמו שאת אומרת, בוטים, הפסקה של פעילות של אתרים, גניבה של מידע, אלא נזק פיזי, חומרים מסוכנים, מערכות מיזוג, מערכות בקרת כניסה, תחבורה, דיברו פה על בריכות שחייה, תחשבו, צריך לשלוט שם בחומרים במים, כדי לשמור על הבריאות של הרוחצים. אפשר, אני יכולה להשוות את זה לנפילת טילים, את המתקפה הזו? כלומר, אם עכשיו יש, כמו שהיה מתקפה על מאגרי מים, למשל, אז מאגרי המים בעצם יכולים לסכן בריאות של תושבים רבים, או חומרים מסוימים וכו'. תראה, היו מקרים, למשל, אם דיברת על נושא המים, היו מקרים של פתיחה של סכר באמצעות גישה מרחוק, הזרמה של מי שופכין לתוך מים ששותים מהם, פתיחה בעצם שהיא מסכנת אנשים, כמו שמסכן גם אירוע של מלחמה לכל דבר. או כל דבר אחר. איך מגיבים לזה? כלומר, איך אפשר להתכונן לזה בישראל, בתור מדינה? תראי, ההתמודדות היא בעצם מתחלקת גם למגזר הפרטי, מי שמחזיק את המפעלים, מי שבונה את מערכות הבקרה, בעצם השוק הפרטי הרחב, וזה שוק רחב מאוד, וככל שהופכים וממחשבים יותר מערכות ומפעלי ייצור, אז זה רחב מאוד. ומצד שני, הממשלה, יש לנו את מערך הסייבר הלאומי, ויש גופים ביטחוניים שמתעסקים בנושא הסייבר, ובעצם ההתמודדות צריכה להיות גם פה וגם פה, כאשר הממשלה היא גוף שצריך להנחות, לעשות רגולציה, לפקח, מאוד חשוב. את יכולה לתת דירוג לישראל לעומת העולם בעולם הסייבר? האמת שלא הייתי מתיימרת להיות שופטת של ישראל. אני חושבת שישראל שואפת ומתייחסת לעצמה כמעצמת סייבר. אני חושבת שהמודעות והיכולות והיכולות ברמה הממשלתית והביטחונית הן גבוהות מאוד. אני לא הייתי אומרת את זה על המוכנות ברמה של הסקטור הפרטי. זאת אומרת, הגופים עצמם, בסופו של דבר, מי שמנהל מערכות ייצור, מערכות בקרה, צריכים להבין שעליהם האחריות, אם יקרה נזק, אם יקרה נזק לאנשים, אם יקרה נזק למים, לחומרים, למבנים וכו', ושם המודעות עדיין לא כל כך גבוהה. שירית פלמון, מנהלת סקרי סיכונים בסייקלוק, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, חוזרים אליכם מיד עם המון נושאים מעניינים, תחזרו אלינו. חזרנו, יום ירושלים, קרב ובא, ביום החמישי יהיה כאן משדר מיוחד לרגל יום ירושלים, חוגגים את היום המיוחד הזה. אנחנו רוצים לעסוק בנושא הזה עכשיו דווקא עם נתונים מאוד מאוד מעניינים של המכון ירושלים למחקרי מדיניות, ואיתנו המנכ״ל ליאור שילת, שלום. ערב טוב יערה, איזה כיף להיות באולפן שמשדר מירושלים. אנחנו כמובן שמחים לשדר מירושלים. בוא ספר לנו על הנתונים שלכם במכון למדיניות, מכון ירושלים למחקרי מדיניות, לקראת יום ירושלים, נתונים שאתם אוספים, מה אנחנו יכולים לדעת חדש על ירושלים, על מדינת ישראל, ככה? טוב, אז קודם כל, מכון ירושלים מפרסם כבר למעלה מ-40 שנה נתונים על העיר, על המגמות שקורות בה, כלכלה, תעסוקה, כל מה שיכול לעניין קובע מדיניות לגבי ירושלים. הפרסום האחרון שלנו שיעלה בעצם ביום ירושלים, בעוד יומיים, נקרא השנתון הסטטיסטי לירושלים, זה השנתון ה-34, והוא מדבר על כמה דברים בסיסיים. קודם כל, ירושלים ממשיכה להיות העיר הגדולה ביותר במדינת ישראל. 10% מתושבי מדינת ישראל חיים כאן בירושלים. זה הקטנה של ישראל, אני חושבת. אפשר להגיד?
ירושלים היא כמו ישראל בעיר, כלומר... ירושלים היא כמו שישראל תהיה. וזה כן. חשוב להבין. הצורה שבה האוכלוסייה בירושלים מחולקת היום היא לא הצורה שבה האוכלוסייה מחולקת בישראל. לדוגמה, 38% מתושבי ירושלים הם ערבים, בישראל מדובר על 21%, 25% מתושבי ירושלים הם חרדים, בישראל מדובר על 10%, בהתאמה האוכלוסייה הדתית-לאומית והחילונית יותר קטנה ממה שהיא בישראל, אבל תחזיות דמוגרפיות שמסתכלות קדימה לשני עשורים, לשלושה עשורים, מראים שבעצם מה שקורה היום בירושלים ישליך על כל מה שקורה בישראל בשנים הבאות. אז כן, באיזשהו מובן הצודקת, ירושלים היא סוג של מיקרוקוסמוס מרתק לאיך תראה ישראל של העתיד. תן לנו נתונים. אז בואו נתחיל. אם אפשר לראות את הגרף גם, זה... כן. אז בואו נתחיל ככה. בירושלים, נכון, לסוף דצמבר 2018, היו כ-920 אלף תושבים, 350 אלף מתוכם ערבים, 570 אלף מתוכם יהודים. ירושלים היא המרכז הכלכלי השני בגודלו במדינת ישראל. אנחנו מדברים על כמעט 350 אלף מועסקים שעובדים בירושלים, לעומת קצת מעל 400 בתל אביב, קצת פחות מ-200 בחיפה. מה אנחנו רואים בגרף, למשל? הגרף שאת רואה עכשיו, גרף שיצא במסגרת אחד הפרסומים שלנו, מראה שינוי דמוגרפי מרתק שקורה בירושלים ב-18 השנים האחרונות. כמו שאת יכולה לראות בגרף, בשנת 2000 שיעור הילודה של אישה ערבייה, אישה מוסלמית בירושלים, היה 4.5 ילדים, בעוד ששיעור הילודה אצל אישה יהודיה היה 3.8. עכשיו תראי איזה מהפך קרה. מהפך גדול. ממש מרשים במהלך ה-18 השנים האחרונות, שהגענו לרמה שבה היום שיעור הילודה אצל אישה יהודיה הוא 4.4, ושיעור הילודה אצל אישה מוסלמית הוא 3.2. עכשיו חשוב להבין כי יש הבדל בסיבות בין שני הגרפים הללו. הגרף העליון של היהודיות מצמיע בעצם על שינוי בתמהיל האוכלוסיות בקרב האוכלוסייה היהודית בירושלים, זאת אומרת, יותר חרדים ולכן יותר ילודה. הגרף השני הוא מעניין הרבה יותר, כי הוא מעיד על איזשהו שינוי תרבותי בקרב נשים מוסלמיות בירושלים. יותר יציאה לעבודה, יותר נשים משכילות, וגם כמובן השפעות של מגמות כלכליות שיש, ובוודאי התוצאה של זה היא ירידה בילודה, כמו שאנחנו רואים אגב, בכל המזרח התיכון. איך אנחנו, ככה להערכתך, איפה נהיה עוד 10 שנים, נגיד מהבחינה הזו של ילודה? זו שאלה מרתקת. קודם כל, את יודעת, למי ניתנה הנבואה. דבר שאני צריך לזכור, ירושלים בסוף היא לא עיר שחיה בוואקום. היא מאוד מאוד מושפעת מהרבה מאוד דברים שקורים סביבה. הסכמים מדיניים, מדיניות לגבי תושבות, ובייחוד בנייה בפריפריה. אם תהיה הרבה מאוד בנייה בפריפריה, אנחנו נראה שתהיה הגירה מאוד גדולה מתוך ירושלים, פריפריה הכוונה, פריפריה של ירושלים, מטרופולין ירושלים. תראה הרבה הגירה לבית שמש, לביתר עילית, למודיעין עילית, לאפרת, למבשרת ציון. לעומת זאת, אם תהיה פחות בנייה ותהיה יותר בנייה בירושלים, אנחנו יכולים לצפות ליותר אוכלוסייה ש... שבאמת, בעיית הדיור בירושלים, צריך להגיד, בעיה מאוד גדולה. כן, נכון. כמו ברוב הערים הגדולות בישראל, ובוודאי בתל אביב וירושלים, יש בעיית דיור שמורכבת משני דברים. אחד, אין הרבה עתודות קרקע, ושניים, מחירי הדיור הם מאוד מאוד גבוהים, ולזוג צעיר מאוד קשה למצוא דירה פה בירושלים. הפתרון, ככל הנראה, חייב להיות בנייה לגובה, פינוי בינוי, זאת אומרת, למציאת פתרונות בתוך העיר, ואו לחילופין, בנייה של פרברים ויציאה של אנשים. ליאור שילת, מה לאחל לך ליום ירושלים? שירושלים תמצא את הפוטנציאל האדיר שיש לה. שתמשיך לגדול, להתעצם ולהיות אור בלב ישראל. מנכ"ל מכון ירושלים למחקרי מדיניות, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. טוב, אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. סערה שמתחוללת בעקבות ילדות, תלמידות שהגיעו לבית הספר ברעננה, עם מכנסונים מאוד קצרים, בית הספר סירב להכניס אותם ללימודים, ויש סוג של סערה בעניין הזה. היום הגיעו התלמידות, גם בבתי ספר שונים בעיר, עשו סוג של מחאה, ובגלל שהיו תלמידות רבות אז כולם נכנסו ללימודים, אז אנחנו קצת רוצים ככה להחליף דעות עם טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, שלום. היי רם, מה נשמע? בסדר, נו, תגידי, מה את חושבת על העניין הזה? קודם כל, אני רעננית במקור, אני חייבת לציין את הסיפור הזה, ואני רוצה בכלל להביא את הדבר הזה לנקודה אחרת לחלוטין. אני אמא לשלוש בנות, יש לי ילדה בת 18, אלונה, מיכאלה בת 16, וגלבוע קטנה, בת עוד מעט 12. ואחד הדברים שהכי מקשים עלינו בללכת לקנות בגדים, זה למצוא מכנסיים שהם באמת יכולים לענות להגדרה של מכנסיים, ולא הדברים האלה. אני רוצה להראות לך. היום המכנסיים, אין להם אורך, יש להם רק רוחב, כן? אלה המכנסיים... זה מה שמוכרים בחנויות.
זה מה שמוכרים בחנויות, אני, כל מה שאני מראה לך, זה... טוב, אנחנו לא נעשה את התוגת אופנה. מרשתות, שזה הכי מצחיק, שהבת שלי ביקשה ממני בגדים לצופים, כן? זה מידה 18, הדבר הזה. אני מראה לך מידה 18. קניתי לה את זה לפני שנתיים, שהיא הייתה בת 14, ותמיד אני צריכה לקנות מידות הרבה יותר גדולות כדי שיחסו. עכשיו, אני חייבת להגיד משהו. הבנות שלי לא מטעמי צניעות או כל מיני דברים, לא נוח להם. הדבר הזה של האופנה הקצרצרה הזו, לא נוחה להם. אחת לא מרגישה בנוח בגלל סיבה כזו, השנייה לא מרגישה נוח בגלל סיבה אחרת. טל, אבל אני רוצה, תראי, אני רוצה לחדד את זה, כי אמרתי שערה, שערה, אני רואה את זה בעיקר בטוויטר, בשיח ברנג'אי, אבל צריך להגיד, כבר אני שומעת את ארגוני הנשים, ואני שומעת כל מיני... נקודות כאלה שזה משטור וזה שוביניזם, ולמה נותנים לילדות להיכנס לבית הספר? אומרים בתי הספר, יש קוד לבוש. למה אנחנו... למה לא... כן. היום רץ באמת ברשתות החברתיות שלושה תלמידים שעשו צחוקים על המורה שלהם למדעים. בגלל הטיק טוק, עשו סרטון כזה לטיק טוק, המורה עצבנית עם הפלאפון ביד, עם המסכה. ילדים פשוט לא שמים עליה. אנחנו מדברים לפני ארגוני אנשים, אנחנו מדברים על הבעיה באחיזה בסמכות ההורית. בית ספר זה מוסד חינוכי. הבנות שלי שהן הולכות לבית הספר, אני מצפה מהן שהן יכבדו את סגל ההנהלה, כמו שאני מכבדת אותם. אני רוצה שתהיה סמכות להורים. זה, את יודעת, הרי עליי תמיד קל להגיד שאני אנרכיסטית וכל הדברים האלה. זה שטויות לחלוטין. אני מאוד מאוד דוגלת, כמו שאני אומרת, כוח של משטרה וכוח של פרקליטות. זה לא דברים שהם לא צריכים להיות. הם צריכים להיות, ואותו הדבר גם בנוגע לבתי ספר. יש קוד לבוש, אצלנו לדוגמה, כשרצו להוציא את התלבושת האחידה, את החולצות האלה עם הסמלים, אני התנגדתי, אמרתי, זה כל כך בסדר, שכולם יגיעו עם אותו קוד לבוש, אף אחד לא יהיה הבדלי מעמדות, כי אני, כשאני הייתי ברעננה, בתור ילדה קטנה, מה זה ילדה קטנה? בחטיבה, ולא היה צריך לבוא עם מה שנקרא, שכולם לובשים אותו הדבר, חשו לגמרי את הסיפור הזה של הבדלי מעמדות, מי מגיע עם מותגים, מי לא מגיע עם מותגים, ואני חייבת להגיד לך עוד דבר. כן, יש לסיום. יש לי חברה באנגליה, שהדבר האחרון שאפשר להגיד עליה, שמשהו בצניעות מעניין אותה וכולי. ראית איזה חליפות מגיעים באנגליה לבית ספר? כאילו שמים אותנו בכיס הקטן. ואם כבר מדברים על ארגוני אנשים, הבעיה הגדולה בעיניי בארגוני אנשים, שהן לא הולכות ופשוט יוצאות, נגד הדברים האלה, שאי אפשר לקנות מכנסיים באורך נורמלי, לא, זה פשוט הזיה, אני חייבת שתראי את זה. אז טל, באמת אנחנו, את יודעת, שוביניזם, פמיניזם, זה מושגים שכבר מזמן נשחקו, התאבטו, כל אחד לקח את זה לכיוון שלו, אבל הנה, את יודעת מה, נתתי היום דוגמה. פעם, הקיום של טקס מלכות היופי, ארגוני הנשים, ובכלל נשים אמרו שזה פמיניזם, וצריך לקיים את זה, והאישה צריכה להרגיש חופשייה. והיום, חזרו אחורה בשיח, אומרים, יש התנגדות, כי זה מחפצן, וזה נותן לאישה להרגיש לו בנוח וכו'. אז אנחנו כל הזמן הולכים ברדיקלי הזה, ובסוף, בסוף השיח חוזר אחורה. בסוף, אם... הרי מה מונע מילדות לבוא עם ביקיני לבית הספר? למה לא? בואו נלך עד הסוף. התחושה שלי באופן כללי שיש שם איזשהו, שיש איזשהו עיבוד דרך. קודם כל, קוד לבוש בבית ספר זה בסדר. ואני לא סתם מדברת על סמכות הורית. ואני אומרת לך את זה בתור אמא, בתור אמא שמתמודדת עם הדברים האלה. לשמחתי אני תמיד אומרת, הבנות שלי ילדות טובות, ולא מתחצפות, ואנחנו משתפות אותי בהכל. אבל זוועה מה שהולך בבתי הספר. אין שום דרך לעצור את הילדים. ושוב אני נותן את הדוגמה של הסרטון היום של הטיקטוק בתיכון, זוועה. עכשיו, ארגוני אנשים, התחושה שלי זה שזה לא עומד באיזשהו היגיון, אלא זה פשוט או נגד או בעד. וכל ההורים האלה שאמרו, איזה יופי שהילדות הלכו היום עם המכנסונים האלה לבית ספר, מה אנחנו מלמדים אותם? הרי זה לא ללמד אותם להיות אישה עצמאית שעומדת על עמדתה. להפך, ולמה אני אומרת, יש פה כשל לוגי עמוק, הכשל לוגי העמוק עומד בזה שהיום מי שלא נוח לה או לא מתאים לה, אנחנו משתפות פעולה עם מה שאנחנו תמיד אומרים, הרי כל האופנה שהולכת, וסליחה, אני לא יודעת אם אנשים יודעים, אבל מובילי מעצבי האופנה הם הומוסקסואלים, שמה שהם אוהבים זה את התדמית הרזה הזו כמו של גבר, ולא כמו של אישה,
ואז נגד זה צריך ללכת. למה? בדרך אגב, אני רוצה להראות לך את הפתרון. טל, הדברים ברורים, חייבים לסיים, חייבים לסיים, טל. רגע, פתרון אחרון. הבת שלי גוזרת לעצמה את הטייצים, והולכת עם האורך שהיא מעוניינת ושנוח לה. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, תודה רבה. תודה רבה לך, יערה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו לנושא הבא. מדברים איתנו כל הזמן על החלת ריבונות, יהודה ושומרון, בקעת הירדן, אולי סיפוח. מה זה אומר באמת? איך מתייחסים לזה בעולם? מה המשמעויות הבינלאומיות והמשמעויות המשפטיות? אנחנו רוצים לארח בשמחה גדולה את פרופסור טליה איינהורן. מה שלומך? שלומי מצוין. אוניברסיטת אריאל, חברת האקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי. נכון. כן. בואי תספרי לנו מה המשמעות באמת של החלת ריבונות ביהודה ושומרון ובקעת הירדן, ואיך זה באמת נתפס מבחינת משפטית, מבחינה בינלאומית. קודם כל צריך לומר, ותודה רבה על ההזדמנות שיש לי לומר את זה, שהשימוש בביטוי סיפוח איננו נכון. מדוע? מפני שאתה מספח שטח שאין לך שום תביעת זכות לגביו. אוקיי, אני רוצה לשאול שאלה. סיפוח וכיבוש מבחינת הטרמינולוגיה, אפשר להשוות, נכון? ככל שזה שגוי לומר כיבוש, ככה זה שגוי לומר סיפוח. אני אנסח את זה כך. כן. זה נכון שישראל כבשה את יהודה ושומרון ב-1967, ואף על פי כן, ראה זה פלא, השטחים אינם כבושים. וכל כך למה? כי כדי להיחשב שטחים כבושים, מה שנקרא belligerent occupation במשפט הבינלאומי, אתה היית צריך לקחת את זה, את השטח מריבון זר מוכר. עכשיו, ירדן פלשה לתוך ארץ ישראל המערבית, שלא כדין לפי המשפט הבינלאומי, ב-1950 היא ניסתה לספח את יהודה ושומרון, רק שתי מדינות בעולם הכירו, זו הייתה פקיסטן ואנגליה, בחפוף להסתייגות לגבי מזרח ירושלים, כל מדינות ערב התנגדו, בראשן סוריה, שטענה שבכלל כל השטח שייך לסוריה הגדולה. אבל היה דבר קודם בוועידת סן רמו, שאנחנו חגגנו ממש לאחרונה 100 שנה לוועידת סן רמו, הובטחה ארץ ישראל להיות הבית הלאומי לעם היהודי בארץ ישראל, וכל כך למה? בגלל הקשר ההיסטורי, וחזרו אחורה, הסתכלו בהצהרת בלפור ואמרו שהשטח הזה יינתן כמנדט לבריטניה, כדי שהיא באמת, ומנדט זה עניין של נאמנות, נאמנות עבור עם ישראל, בכתב המנדט הובטחו זכויות לאומיות רק לעם היהודי, ולגבי המיעוטים האחרים נקבע שזכויותיהם הדתיות וזכויותיהם האזרחיות לא תיפגענה. ובוועידת סן רמו, ולאחר מכן גם במגילת האום, נכון? עכשיו אנחנו מדברים שיהודה ושומרון בקעת הירדן בתוך בתוך השטח. נכון, לגמרי. כלומר, על פי, אין יותר, כלומר, אין יותר משמעותי מהדבר הזה, אין יותר אסמכת מזה? יותר מזה, כשבאו לכתוב את מגילת האום, סעיף 80, הרי כל המנדטים האחרים היו לעם שיושב על אדמתו. זה היה המנדט היחיד שניתן לעם היהודי שבאותו זמן לא ישב על אדמתו ב-1920. מדינות ערב ניסו לשנות את הנוסח של סעיף 80. זה לא התקבל, ולכן כל הזכויות של העם היהודי על פי המנדט נשארו עכשיו. הרבה אנשים אומרים, כן, אבל הייתה החלטת החלוקה. תוכנית החלוקה, כן. תוכנית החלוקה, לא זו בלבד שבלאו הכי כל החלטה של האומות המאוחדות היא בסך הכל המלצה, אלא מה שיותר חשוב זה שכל מה שנדרש מישראל אז היה, וגם ממדינות ערב, זה להצהיר, וצריך לומר עוד מילה אחת רק, שהמנדט הבריטי קרה כבר 76% משטח המנדט הבריטי לטובת המדינה הערבית. כלומר, ארץ ישראל כבר חולקה, וזה היה עוד ב-1922, קודם כמנדט, ואחר כך כן. הממלכה ההשמית, מה שנקרא ירדן. אז החלוקה הזאת כבר נעשתה. עכשיו נחזור, החלטת החלוקה לא שינתה את זה, כי כל מה שנדרש מישראל היה לחתום על הצהרה שהיא מוכנה.
ישראל חתמה, הצד השני לא זו בלבד שלא חתם, אלא פלש לארץ ישראל, בניגוד למשפט הבינלאומי, כי מותר לך לפלוש להגנה עצמית, לא למטרות תוקפנות. אז בעצם כל הפלישה הזאת מנוגדת לחלוטין. היא הייתה לא חוקית מכל הצדדים. מדהים. רגע, עוד לא נגמר. עברנו כל ההיסטוריה משתנה. מועצת הביטחון 242. מועצת הביטחון יש לה החלטות משני סוגים. לפי הפרק השישי, שאלה המלצות לא מחייבות במסגרת סמכות ליישוב סכסוכים בדרכי שלום, ולפי הפרק השביעי במקום של סכנה לשלום העולם. 242 בעקבות ששת הימים שקוראת, שפת העבודה הייתה אנגלית, ולכן אין שום טעות, יש על זה גם מחקרים. כשנאמר נסיגה של כוחות צהל, לא כל הכוחות, משטחים, זה לא מכל השטחים, וזה... אין, בנוסח צרפתי כאילו זה דו משמעי, אבל השגר הצרפתי עצמו לימים הודעה שלא היה שום הבדל בקונספט בין הצרפתי. 338 אחרי מלחמת יום הכיפורים חזרה על 242, הסכם השלום חזר על שניהם. אגב, ישראל נשאלה שהיא הצטרפה לאום, כן. שהיא ביקשה בכ"ט בנובמבר 48, ישראל נשאלה האם היא תהיה מוכנה לקבל על עצמה את תוכנית החלוקה, ואבא אבן אמר בשום פנים ואופן לא, מבחינתנו זה בטל... אז גם היסטורית, לפי מי ודעת סן רמו ואילך, כן. וגם לפי התנ"ך, כן. יהודה ושומרון ובקעת הירדן שלנו, רק צריך להכיל את הדין הישראלי. להכיל את הדין הישראלי. ואת לימדת אותי וזה... שאומרים, החלת הדין. הדין. אז הנה אנחנו... ורק עוד מילה אחת, לסיום גם ממש, על כן. זה... שיש לנו פקודת סדרי שלטון ומשפט, וכך נהגנו לגבי מזרח ירושלים והעיר העתיקה, והחלנו, ישראל הכילה את הדין שלה עליהם, כפי שהיא עשתה אגב אחרי מלחמת העצמאות, על שטחים ודי בהחלטת ממשלה, לא צריך חוק, לא צריך כלום, ויותר מזה, לא לפחד מהאיחוד האירופי וכן הלאה, יש להם מספיק עניינים משלהם, שידאגו להם ויחילו עלינו את הדין הבינלאומי כמו שצריך. פרופסור טליה איינורן, אוניברסיטת אריאל, חברת אקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי, תודה רבה, השכלנו המון, תודה רבה. תודה רבה לך, יערה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ומיד חוזרים. חזרנו, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על... ספורט בשבת, ואיך מתמודדים מי שמתאמן ומתמודד בתחרויות, גם ארציות, גם בינלאומיות, עם שמירת שבת. איתנו אראל מעודה, כדורגלן בקבוצת הנערים של מכבי יבנה, והאבא, ישי מעודה, מעודה. מעודה. בוא נתחיל עם אראל דווקא. ספר לנו איך ההתמודדות של מי ששומר שבת ורוצה לשחק בקבוצת כדורגל בישראל. התמודדות היא קשה, זה חלום מגיל קטן. והשבת עוצרת אותך. שיש משחקים בשבת, זה עוצר אותך להיות בקבוצות גדולות ולהגשים את החלום. איזה הצעות למשל קיבלת? אם כבר הגשמת חלום, מה יש בקנה? כשהייתי יותר קטן, קיבלתי מסיביליה הצעה. וואו! וקיבלתי השנה שעברה, מביתר ירושלים. אנחנו רואים אותך מפקיע גם. ישי, תספר לי התמודדות ככה בדבר הזה. תראה, זה בעצם הדרה של שומרי שבת. אין לי דרך אחרת לתאר את זה. ממש ככה. אני חושב שבגלל שאנחנו חיים כמו כל יהודים בארץ, כמו כל היהודים, והיהודים, השבת אצלם זה הדבר הכי חשוב שיש. ואנחנו בתור דתיים, מגיע לנו גם ספורט. וזה לא יכול להיות שבגלל... אני חושבת שזה מעבר לדתיים. תשמע, זה ישראליות. נכון. אנחנו, אתה יודע, יש כל מיני מחאות, הרבה פעמים על אירועים של חרדים ואירועים של דתיים, ועל הפרדה, כן הפרדה, לא הפרדה. אני אומרת, איפה הזכויות של מי ששומר למשל שבת בעניין הזה, של לשחק בשבת? זהו, אין זכויות. יש הרבה קבוצות היום בליגה שלישית, שזה צו פיוס. צו פיוס זה שלא משחקים בשבת. כן. עכשיו, בליגת העל של הנערים אין. זה, כולם זה... לא שומרים שבת, משחקים בשבת והכל. אני אומר, יש לי הצעה, אולי שיביאו שתי קבוצות, ליגת העל, שתי קבוצות ששומרים שבת, שיהיה צו פיוס, ולא ישחקו בשבת, ואחר כך לאט לאט זה יתקדם. ככה אני חושב. אראל, מה עושים? יש פתרון? ככה, ביצירתיות שלכם, יש איזה פתרון? אפשר להתמודד איכשהו? אפשר להתמודד, אבל צריך כסף, אני מבינה.
זה, יש פתרון של קרוון, שלפני כל משחק, לפני כל שבת, את יכולה לקחת את הקרוון ולשים אותו ליד המגרש. להציב אותו סוף שבוע שלם בעצם. כן. ואז להתאמן בשבת. כן. ככה אתה יכול להתגבר על הדבר הזה. כן. ועדיין האתגרים הם גדולים, כלומר... זה קשה. במדינת ישראל אתה לא מצליח באמת... אתה לא מצליח, הנה עכשיו מישהו אתמול, שהעליתי את זה לפייסבוק, הוא התקשר לדבר איתי, והוא אמר לי, אני מוכן לממן. מוכן לממן את זה, אבל קודם כל שיבוא למבחנים וזה. מה הסכומים של דבר כזה? מה, קרוון? להציב קרוון, זה שבוע שני. קרוון זה קרוון נייד. כן. קרוון נייד עם רכב שאתה לוקח, הקרוון היום עולה בסביבות 50-60 אלף שקל. וזה הרבה כסף, ומי שאין לו כסף. אתה יודע, אני מעבר לעניין הזה עם מצבת הקרוון, אני מנסה באמת לחשוב, כי זה לא רק כדורגל. זה כדורסל, זה ריקוד אמנותי. ריקוד אמנותי, יש עם זה בעיה, ספורט מכשירים, כל הדברים האלה. מי ששומר שבת פשוט נדחק מכל המעגל הזה. וזה לא פייר, זה לא פייר. יש הרבה, הרבה, הרבה כישרונות דתיים, הרבה כישרונות דתיים, שרק בגלל השבת הם לא יכולים לשחק, והם ויתרו על זה. אני, למשל, אני נמצא איתו כל אימון, כל משחק, כל אימון אני בא אוסף אותו. אין אימון שאני לא בא אוסף אותו. אני משקיע בו, אבל אני רוצה שגם יחול לקראתנו, אנחנו גם לנו מגיע. שיהיה בהצלחה, ואני מאחלת לכם באמת... אישי שתצליח, אראל, זה, אראל שתצליח, באמת, ותגדל, ובאמת, ובהצלחה גם עם הנושא הכי חשוב הזה. מקווה שזה יגיע למי שצריך להגיע, לשר החדש, שיגיע אליו. כן. בעזרת השם שעשו שינוי. אישי מהודה, אראל מהודה, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה. אחרינו, כמובן, שימור ריקלין, האחד והיחיד, יישארו עמנו. שבת, ערב טוב.